קיבלתי שני ספרי פתגמים נהדרים. אחד פתגמים של יהדות אתיופיה, קצת פתגמים, כי קיץ, וזה מהספר האתיופי, מהספר עשן ואמיץ, שזה חלק מזה, עשן ואמיץ תמיד ימצאו דרך לצאת, נדמה לי, זה הפתגם הזה. משפחה וציור עדיף מרחוק. ומתוך ספר עשן ואמיץ, אמרות ופתגמים מתרבות יהודי אתיופיה. מי שאין לו חמור מזלזל בסוס של אחרים, זה אתיופי, של ספר האתיופי של דניאל בלטה. ומרקוס חנולס. אדם העושה עצמו ישן, גם צופר לא יעירו. אומרים בזה, וגם לא תופסים... באמהרית זה נשמע יותר טוב? אני חושב שאני אגיד לך את זה באמהרית, אין שום בעיה. תביא. אאוקו יתניאן ביטרות אייסמם. אויה. אויה. הנה שולי רנד, המשורר, סליחה ממאזיננו היוצאי אתיופיה על ההיגוי